להפריד בין דירות הפעולה השונות, כי בסוף הכל שזור יחד. בסוף הכל שזור יחד, גם הפעילות הפרלמנטרית וגם הפעילות המנהלית וגם בתי המשפט, אבל אני אעשה לשים את הדגש, כמו שמסורה ביקשה, לדברים שהם לא פעילות בתוך בתי המשפט, כי בעוד שזה לפעמים נוח לנו למשפטנים לחשוב שדברים נפתרים באיזשהו עתירה לבגץ, לרוב המציאות מסביב היא קצת יותר מורכבת. עכשיו, אין תחום סבוך יותר, אני חושב, בכל השירות הציבורי, מאשר שירותי הדת. וזה מכלול של סיבות, אבל אני אציין רק שניים. הסיבה הראשונה, בגלל ששירותי הדת הם מוסדרים על ידי שתי מערכות נורמטיביות. מצד אחד יש לנו את המערכת המנהלית החוקתית שמסדירה את הפעילות של כל רשות ציבורית, ואנחנו מכירים את עקרון חוקיות המנהל, שרשות ציבורית לא מוסמכת לעשות דבר שהיא לא מוסמכה לעשות בחוק. אבל שירותי הדת גם מוסדרים על ידי עוד מערכת, והיא המערכת ההלכתית. ואני אצטט מפרקי אבות, פרקי אבות כתוב הפוך בה דהפוך בה דקולבה. כלומר, אם אנחנו פונים להלכה, אפשר למצוא כמעט הכל, ולא תמיד ברור איפה המערכת המנהלית מתחילה ומסתיימת, ואיפה המערכת ההלכתית מתחילה ומסתיימת. והבעיה השנייה, שהיא בעצם אותה בעיה, זה שמערכת החוקים שמסדירה את הפעילות של שירותי הדת היא מערכת החוקים הישנה ביותר בספר החוקים הישראלי. אם ניקח רק דוגמאות בודדות, פקודת הנישואים והגירושים, שמסדירה עד היום את האופן שבו נערך רישום לנישואים במדינת ישראל, זה גם הדיון על השנתיים מאסר, על זוג שמתחתן לא ברבנות, זה שם בפקודה. מדובר בפקודה שחוגגת השנה 100 שנה, לאחר שהיא חודשה על ידי המנדט הבריטי, זו פקודה עותמנית במקור, כמעט לא רלוונטית בלשונה או באופן ההגדרות שלה לאופן שבה החברה הישראלית מתנהלת היום וששירותי הדת ניתנים היום. פקודת העדה הדתית המרה מסדירה את הפעילות בנושא הגיור, זו פקודה מ-1929, גם היא כמעט לא רלוונטית לאופן שבו גיורים נערכים, ואנחנו מוצאים שבתחומים רבים גם אין חוקים בכלל, והמקור הנורמטיבי הגבוה ביותר כדי להסדיר את הפעילות של הרבנות זה הנהלים של הרבנות עצמה. וזה מוסיף הרבה בלבול, איפה יש סמכות ואיפה אין סמכות, ואנחנו נאלצים לדון גם בתוך אותו מערכת חוקית מנהלית וגם באותה מערכת הלכתית. אז אני אביא כמה דוגמאות, נראה כמה נספיק במסגרת הזמן. ניקח את תחום הנישואים. בשנת 1951, לאחר קום המדינה, חוקק אחד החוקים החשובים, חוק שיווי זכויות האישה, ובתוך החוק הזה הוכנס סעיף 5, סעיף הבעייתי, שקובע שהחוק אינו בא לפגוע בדיני איסור והיתר בנישואים. שזה לכשעצמו סעיף מאוד מאוד בעייתי, כי במקום לבוא ולהגיד, החוק, דיני איסור והיתר בנישואים יפרשו ככל הניתן כדי לחתור לכיוון של שוויון מגדרי, למעשה יצרו איזשהו פטור לממסד הדתי. ואני חושב שעד היום, לפחות בתוך הממסד עצמו, סעיף 5 נתפס כאיזשהו סעיף פטור משוויון מגדרי. זה לא חל עליהם. והאמת היא שלא כך, כי סוגיות שנוגעות לדיני איסור והיתר בנישואים הן מאוד מוגבלות ותחומות ומצומצמות. ואפשר לראות את זה מתוך הנהלים של הרבנות עצמן. וכשאנחנו קוראים את נעלי הרבנות, אנחנו רואים שאפשר ליצור שינויים שהם קצת יותר מורכבים, הם יורדים קצת יותר לניואנסים. נעלי הרישום נישואים מטילים שתי חובות על החתן ושתי חובות על ההקלה. זה בקווים כלליים שמגיעים להירשם לנישואים. החתן מחויב להביא טבעת שהוא קנה בכסף שלו כדי לקדש את אשתו לעתיד. ואם הטבעת אינה טבעת שלו, שהוא קנה בכספו, זה פוגע בנישואין עצמם, כלומר הנישואין אינם תקיפים, זה הליבה של דיני איסור והיתר בנישואין. והחובה השנייה של החתן זה להביא שני עדים כשרים, שיעידו בזמן החופה שהחופה נעשית כהלכתה, ואם נמצא שהעדים אינם כשרים, גם זה יכול לפסול את הנישואין עצמם, זה ממש ליבת האיסור והיתר. ומי מפקח על הדברים שנמצאים באחריות החתן? מקסימום הרב שמגיע לחתן אותם, יכול להיות שהוא יבדוק מי קנה את הטבעת, ישאל מי העדים, זה לא נרשם בשום מקום, זה פיקוח ברמה מאוד מאוד נמוכה. לעומת זאת, בואו נסתכל על החובות שחלות על הקלה. מתי שמגיעה קלה להירשם, היא צריכה דבר ראשון לעבור הדרכת קלה. עכשיו יש לי הרבה מאוד מה להגיד על הדרכת קלה, אבל קצרה כאן יריעה. רוב אנשים בהיסטוריה של עם ישראל לא עברו הדרכת קלה, אולי קיבלו איזושהי הדרכה ביתית, איך הדברים עובדים. אבל במדינת ישראל יש הליך שהוא למעשה הליך חינוכי שכל אישה נדרשת לעבור, הליך של הדרכת קלה, והיא נדרשת להביא למועצה הדתית פתק שהיא עברה את אותה הדרכה. והחובה השנייה זה לטבול במקווה לפני החתונה. אם אישה אינה טובלת במקווה, זה כבר יותר בליבה של הדברים המהותיים של הנישואין, אבל גם אם אישה אינה טובלת במקווה לפני החתונה, החתונה היא עדיין
חתונה כשרה כדין תורה, וראיה לכך היא שבחברה החרדית, למשל, יש פחות מודעות לאמצעי מניעה, לאפשרויות לדחיית מועד הווסת, והתוצאה היא שבחברה החרדית דווקא יש לא מעט חתונות, ושמעתי את זה מרבנים מחתנים, שמה שנקרא חופות נידה, כלומר חופות בזמן שהכלה נמצאת במחזור, ואף אחד לא מערער ומפקפק בתוקף ההלכתי של אותן חתונות. ועדיין, החובות שחלות על הכלה, הדרכת כלה והמקווה, צריך להביא אישורים, האישורים מתויקים בתוך התיק של המועצה הדתית, יש על זה פיקוח ורגולציה. כלומר, היגיון, אם היינו הולכים לפי היגיון הפשוט של דיני איסור והיתר בנישואין, זה היה צריך להיות דווקא הפוך. והדברים יותר מורכבים, וזה הדברים שאנחנו מנסים לשנות. אולי הדוגמה הכי טובה לבלבול הזה שנוצר בין המנהלי לבין ההלכתי, זה הסוגיה של עדות הרווקות. מאבק שאנחנו ניהלנו מספר שנים, עשינו אותו בשיתוף גם עם מרכז רקמן, שטיפלו בחלק מהפניות. הגיעו, כל זוג שמגיע לרשם נישואין צריך להביא שני עדים, גם החתן וגם הכלה, שיעידו שהם רווקים. לא אומר שהם לא נשואים. והיה מקובל בנהלים של המועצות הדתיות, שצריך להביא שני עדים גברים. כי כמו שהעדים מתחת לחופה הם עדים גברים, גם עדות הרווקות היא עדות של גברים. והגיעו אלינו, פנו נשים, ואמרו, דווקא נשים שהגיעו מבתים דתיים יותר שמרנים, אמרו, אנחנו רוצות להביא חברות שיעידו על כך שאנחנו רווקות, כי פשוט אין לנו חברים להביא, אנחנו לא נתחיל לגרד כל מיני גברים מהרחוב, ופנינו למועצות הדתיות, חשבו שנפלנו מהשמיים, מי זה עוכרי ישראל שמנסים לשנות את המסורת היהודית של עדות, וחפרנו קצת במקורות ההלכתיים, ומצאנו שעדות הרווקות לא לקוחה מתוך השולחן ערוך, וזה לא הלכה למשה מסיני, ולמעשה אין לזה בכלל מקור הלכתי, המקור הוא מקור אחר, המקור של עדות הרווקות זה הנהלים של האימפריה העות'מאנית. כי לאימפריה העות'מאנית הייתה בעיה, לא היה להם, מערכת מחשוב, אני לא יודע, אולי לא היה תקציב. ולכן, כדי לדעת מי רווק ומי לא, לא יכלו לפנות למחשבים של משרד הפנים, אלא היו צריכים להביא עדים, ובגלל שהיה קהילות יהודיות קטנות, והרב המקומי לרוב הכיר את בני קהילתו, הביאו עדים, הוא הכיר אותם, ככה רשמו את זה בתוך המסמך, וידעו שפחות או יותר אנחנו יודעים מי נשוי ומי לא, ולא יוצרים מצב של פוליגמיה. ביקשנו בבקשת חופש מידע לקבל את הפרוטוקולים של מועצת הרבנות שדנה בסוגיה הזאת, ומצאנו שגם שם יש התייחסות לכך שעדות הרווקות היא בכלל לא עדות הלכתית, ועם זה פנינו למשרד לשירותי דת, ויצא חוזר מנכ״ל שקבע לראשונה שגם נשים יכולות להעיד בעדות הרווקות. וזה אומנם שינוי קטן, אבל אני חושב שהוא ממחיש את אותו בלבול שקיים בתוך המערכת בין מה מנהלי, מה הלכתי, איפה המערכת הזאת חלה ואיפה המערכת הזאת חלה, ושההעסקה אוטומטית זה שלנשים אין מקום, נשים לא יכולות להיות שותפות. אני חושב שיש עוד אינספור דוגמאות, אני מקווה שנספיק להגיע לפחות לחלקן בהמשך הדיון.